פרק י. ואלה תולדות בני נוח, שם חם ויפת, ויוולדו להם בנים אחר המבול. בני יפת, גומר ומגוג, ומדי ויוון ותובל, ומשך ותירס. ובני גומר, אשכנז וריפת ותוגרמה. ובני יוון, אלישע ותרשיש, קיטים ודודנים. מאלה נפרדו איי הגויים בארצותם, איש ללשונו למשפחותם בגוייהם. ובני חם, כוש ומצרים, ופוט וכנען. ובני חוש, סבה וחבילה, וסבתה ורעמה, וסבתך, ובני רעמה, שבה ודדן. וחוש ילד את נמרוד, הוא החל להיות גיבור בארץ. הוא היה גיבור ציד לפני אדוני, על כן יאמר כנמרוד גיבור ציד לפני אדוני. ותהי ראשית ממלכתו בבל, וערך ואכד וחלנה בארץ שנער. מן הארץ ההיא יצא אשור, ויבן את נינווה, ואת רחובות עיר, ואת קלח. ואת רסן בין נינווה ובין קלח, היא העיר הגדולה, ומצרים ילדת לודים, ואת ענמים, ואת להבים, ואת נפתוחים, ואת פטרוסים, ואת כסלוחים, אשר יצאו משם פלישתים, ואת כפתורים, וכנען ילדת צידון, בכורו, ואת חת. ואת היבוסי, ואת האמורי, ואת הגרגשי, ואת החיבי, ואת הערכי, ואת הסיני, ואת הארבדי, ואת הצמרי, ואת החמתי, ואחר נפוצו משפחות הכנעני. ויהי גבול הכנעני מצידון, בואכה גררה עד עזה, בואכה סדומה ועמורה, ואדמה, וצבויים עד לשה. אלה בני חם למשפחותם, ללשונותם, בארצותם, בגוייהם. ולשם יולד גם הוא, אבי כל בני עבר, אחי יפת הגדול, בני שם עלם ואשור, וארפחשד, ולוד, וארם, ובני ארם עוץ וחול, וגתר ומש. וארפחשד ילד את שלח, ושלח ילד את עבר, ולעבר יולד שני בנים, שם האחד פלג, כי בימיו נפלגה הארץ, ושם אחיו יוקטן. ויוקטן ילד את אלמודד, ואת שלף, ואת חצר מוות, ואת ירח, ואת הדורם, ואת אוזל, ואת דקלה, ואת עובל, ואת אבימאל, ואת שבה, ואת אופיר, ואת חבילה, ואת יובב, כל אלה בני יוקטן. ויהי מושבם ממשה, בואכה ספרה, הר הקדם. אלה בני שם למשפחותם, ללשונותם, בארצותם לגוייהם. אלה משפחות בני נוח לתולדותם בגוייהם, ומאלה נפרדו הגויים בארץ אחר המבול.